אתמול תוכנית סיוע להתנחלויות שבמסגרתה יועברו כ-80 מיליון שקלים למועצות המקומיות וליישובים בגדה המערבית. ההחלטה הזו גוררת גל תגובות אוהדות מהקואליציה ותגובות זועמות מצד אנשי האופוזיציה. אנחנו מבקשים קודם כל לומר בוקר טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר טוב אדוני. תשמע, בימים כאלה כאשר אנחנו כאן מלווים את צעדת הפריפריה ויש טענות קשות שאתה בטח מודע להן על קיפוח האזור הפריפריאלי דווקא, זה הזמן להעביר תקצוב יתר למגזר מאוד ספציפי? אני חושב שבכל שבוע רגיל ה-82 מיליון השף הללו שעברו להתיישבות היו עוברים בשקט, אבל בשבוע שבו דוברו של ראש המחנה הציוני מדבר על הבריכות שהקימו המתנחלים על דם של קורבנות, וקריינית בחירה בתקשורת מדברת על כך שיש גם מתנחלים שפויים, אז בוודאי שכל שקל שיועבר יעורר עדים וגל. אבל בוא נתייחס לעניין עצמו, אנחנו לא באים לשפוט כאן קריינים ושדרים, אנחנו רוצים להתייחס לעניין עצמו. אז אני עונה, מדובר בהשקעה זניחה של מיליארדים שהושקעו בשנים האחרונות בנגב ובגליל, ולמאות המיליונים שהועברו לעוטף עזה בעקבות צוק איתן. היישובים הללו שאנחנו מדברים עליהם ביהודה ושומרון סובלים מגל הטרור. ממשלת ישראל אישרה אתמול תוכנית סיוע להתנחלויות שבמסגרתה יועברו כ-80 מיליון שקלים למועצות המקומיות וליישובים בגדה המערבית. ההחלטה הזו גוררת גל תגובות אוהדות מהקואליציה ותגובות זועמות מצד אנשי האופוזיציה. אנחנו מבקשים קודם כל לומר בוקר טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר טוב אדוני. תשמע, בימים כאלה כאשר אנחנו כאן מלווים את צעדת הפריפריה ויש טענות קשות שאתה בטח מודע להן על קיפוח האזור הפריפריאלי דווקא, זה הזמן להעביר תקצוב יתר למגזר מאוד ספציפי? אני חושב שבכל שבוע רגיל ה-82 מיליון השף הללו שעברו להתיישבות היו עוברים בשקט, אבל בשבוע שבו דוברו של ראש המחנה הציוני מדבר על הבריכות שהקימו המתנחלים על דם של קורבנות, וקריינית בחירה בתקשורת מדברת על כך שיש גם מתנחלים שפויים, אז בוודאי שכל שקל שיועבר יעורר עדים וגל. אבל בוא נתייחס לעניין עצמו, אנחנו לא באים לשפוט כאן קריינים ושדרים, אנחנו רוצים להתייחס לעניין עצמו. אז אני עונה, מדובר בהשקעה זניחה יחסית למיליארדים שהושקעו בשנים האחרונות בנגב ובגליל, ולמאות המיליונים שהועברו לעוטף עזה בעקבות צוק איתן. היישובים הללו שאנחנו מדברים עליהם ביהודה ושומרון סובלים מגל הטרור האחרון יותר מכולם. והמשאבים הולכים בעיקר למרכזי חוסן שמפעילים פסיכולוגים ועובדים סוציאליים, וילדים שמרטיבים בלילה מפחד, לא רוצים לטפל בהם. זה עובר לחינוך, עיר ללא אלימות. מדברים על תופעות של תג מחיר, אז אנחנו באים למנוע, באים לצמצם את הדברים הללו. לא רוצים שנעשה זאת. אתה תושב הדרום, אתה לפחות בעברך תושב הדרום, אם זיכרוני לא מטעה אותי. כן, אתה באר שבעי, נכון. ואתה יודע, אנחנו שואלים את עצמנו דווקא בשבוע שבו הממשלה ושר האוצר דוחים סיוע להורים בקייטנות של כיתות ג' וד'. מהטענה שאין כסף, אתה יודע, אנחנו באמת מתפלים נוכח העובדה שפתאום כן יש כסף לדברים אחרים. אבל לומר שדווקא באר שבע, אחת הערים שהתפתחו הכי הרבה בשנים האחרונות, הפכה למעצמת סייבר, באים מכל העולם לראות ולפתח את באר שבע. הייתי בניו יורק, ראיתי כמה משקיעה שם גם... עזוב את באר שבע, בוא נדבר על ירוחם. בוא נדבר על דימונה. תסתכל כמה השקיעה הממשלה במקומות הללו, כמה... תשתיות, רכבת לדימונה שלא הייתה בעבר, כבישים וכולי, ומשקיעים גם ביהודה ושומרון. אני רוצה שלא יהיו אשליות לאף אחד. אנחנו רואים בעצמנו ממשלה של כל מדינת ישראל, ולכן אנחנו משקיעים גם בנגב, גם בגליל, גם בצפת, גם בעוטף עזה וגם ביהודה ושומרון. אבל פה מדובר בתקצוב חריג שהוא מעבר לתקציב השוטף, שבו כמו שאתה אומר כל המדינה נהנית ממנו. כאן מדובר בתקציב חריג מעבר לתקצוב הרגיל, כי בעקבות גל הטרור האחרון שהיישובים הללו
שעזבו אותו יותר מכל. יש צורך בעזרה, יש צורך בסיוע. אגב, יש פה גם תיקונים של עוול היסטורי שלא קשורים לגל הטרור האחרון. כך למשל נושא התיירות. בכל מקום במדינת ישראל שבו אתה מקים מלון, אתה מקבל סיוע של 20% מהמדינה על פי חוק. למעט איפה? יהודה ושומרון. אז את זה באים לתקן. אתה לא חושב שזה סכומים גבוהים מדי? ממש לא. אגב, אני חושב שזה עזרה ראשונה. העזרה האמיתית שהם צריכים לקבל היא גבוהה יותר. אבל בכל אופן, זה מה שהוחלט בהחלטת הממשלה. אני שמח שהוחלט כך. וכאמור, אנחנו נמשיך לפתח ולדאוג לכך שכל ישראל תשגשג. לגבי הקייטנות, לא ענית לי. אני לא בקי בחומר לגבי הקייטנות, אני חייב להגיד לך, לא נשארתי על כך, וגם זה לא הנושא שהתכוונתי. נכון, אבל אנחנו יודעים שהממשלה באותו שבוע, שר האוצר, דחה סבסוד וסיוע להורים לקייטנות לכיתות ג' ד', דווקא בשבוע שבו מוצאים כל כך הרבה מיליונים להעביר. בכל מקום שבו תשקיע, אם תשקיע בקייטנות, תגידו לך, אבל מה עם הקשישים, ואם תשקיע בקשישים, תגידו לך מה עם הנכים, ומה עם. תמיד אפשר לעשות עוד ועוד ועוד ויותר. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על השיחה הזו. בוקר טוב לך, יום טוב.